מתחילים כבישים עוקפים, אתה יודע מה קורה כשעושים כבישים עוקפים? אתה יודע מה קורה כשעושים כבישים עוקפים? זה כבר לא אותו דבר. אז אני אומר לך, הדברים שאתם אומרים כאן, ואני אמרתי את זה לא פעם ולא פעמיים, ואני אומר לך את זה עכשיו באחריות, ותבדוק אותי. השתנו בין הקריאה הראשונה לשנייה, ולא בגלל שזה בין הקריאה השנייה. אז נכון, למה? הקריאה... כובע. בגלל... הסברתי למה. כי אני לא יכלתי לבוא לקריאה הראשונה מוכן. עם מערכת ממשלתית שנתנה גיבוי. עם יועץ משפטי לממשלה שאמר, אני חושב אחרת, אבל תעשה את זה כך וכך וכך וכך. עם מקצה שיפורים כאלה וכאלה. זאת לא התנהלות. זאת ריפובליקת בננות. אתם מדברים שאין הפרדת רשויות, הרשות המחוקק, המבצעת. אין רשות מבצעת במדינת ישראל. כל הרשות המבצעת זה היועצים המשפטיים. כאחד שישב ברשות המבצעת, אני חולקת עליך. אני נמצא ברשות המבצעת 30 שנה. אין רשות מבצעת במדינת ישראל בכלל, היא לא קיימת. נו באמת. היא קיימת על הנייר כפיקציה. כי אם באה ממשלה ורוצה להוביל מדיניות שגם אם היא לשיטתכם לא נכונה, אבל זאת המדיניות שעליה היא נבחרה, והפקידות, ולא משנה ממה היא, לא מסייעת להם לעשות את המדיניות שלהם, זה אומרת שאין פה רשות מבצעת. ובראש הרשות המבצעת עומדים אותם שופטים. זאת הבעיה. בניגוד הם לעניינים. לא עומדים ברשות השופטת, ואתם טוב. לא מצליחים להפנים את הבעיה. עכשיו, כל זמן. עכשיו, אם נכון, במדינה נורמלית, כמו שאתה אומר, היה מגיעים לממשלה. הממשלה הייתה דנה. היו משרדי הממשלה היו שמים. איך אמרת? משרד הביטחון היה שם את האימפוט שלו. משרד הזה היה שם את האימפוט שלו. וזה היה מגיע לפה לקריאה ראשונה אחרי זה. לצערי הרב. לא מתנהלים בלגיטימיות אותם פקידים, ואחרי זה מתלוננים למה מדברים נגדם. הם לא מתנהגים בחוסר לגיטימיות. אבל אני הייתי עושה במקום נורמלי. אם אני הייתי במקומם, עופה, החוצה מהדלת. רק הם קצת יותר מתורבתים, הם אשכנזים כאלה, הם לא עושים את זה. הם לא כמוני, בריונים. אז הם מתנהגים יפה, נותנים להם לשבת, ובאים לשים חברית, תעשה טובה, תגיש את זה מטעם הוועדה. לא נעים לי להגיד לך, זה אירוע מביך אותי להיות בדיון הזה. עכשיו, לכן, בקריאה ראשונה לשנייה, אני אומר לך שמעל, לא 10% מהדברים שאתה העלית, מעל אחוזים גבוהים מאוד מהדברים שאתה העלית, ישנו את הדברים. אני אומר לך, באחריות, כי גם אני שמעתי את הדברים, וגם אני חלק מהקואליציה. ואני מדבר, אומר לך, יש הרבה דברים שיצטרכו להשתנות, אני מסכים איתך. טוב, עכשיו זכותך לזה. טוב, אני רוצה... יושב ראש הוועדה, אני מבקש שתחזור בך. מה זה אשכנזים? כאילו ספרדים כן יעשו את זה? אני הייתי במשרד הדתות, שייתנו עליי. לא עליי, לא עליי, אמרתי הם כאלה. לא, לא, אמרתי אני. אנחנו הברברים. אני אשכנזי, אבל שלא על הברברי. הדוגמה לא... אלה זה, טוב, בסדר. מקבל את זה. תשמע, אדוני היושב ראש...